ולאט לאט הבנתי שאני צריכה לבחור את הזהות שאני רוצה לעצמי בחיים שלי. ממש חשבתי על זה, אם אני רוצה להיות שונה, אם אני רוצה להיות אחרת, מה המחיר של הדבר הזה. קוראים לי שרה, ואני נולדתי בצפת, גדלתי בצפון הארץ. יש אנשים שחושבים שהאמונה באלוהים והחיים עם אלוהים הופכים את החיים שלנו לדבש. אבל זה לא נכון, בגלל שהקשיים והחיים עצמם קורים לנו. ואני גדלתי בבית מקסים, בבית טוב, עם הורים שמאוד מאוד אהבו אותי, עם שני אחים, ובאמת ילדות מופלאה. אבל בתוך זה, גם קרה לי מקרה מאוד קשה. כשהייתי צעירה, אהבתי מאוד מוזיקה, כתבתי המון שירים, למדתי לנגן בפסנתר, וחברים טובים של ההורים שלי היה להם אולפן הקלטות. ובגלל שאהבתי מוזיקה ובגלל שמאוד רציתי להיות חלק מהעולם הזה, הלכתי לשם הרבה פעמים, והייתי חלק מהעשייה וחלק מהפעולה שם. אבל האדם שהיה שם, שהיה גם חבר מאוד טוב של ההורים שלי, התחיל לפגוע בי מינית. והפגיעה הזאת הלכה והחמירה וקרתה בתקופה של כמה שנים. מאוד עיצבה את החלק הזה של החיים שלי, של המוזיקה, של כל הנושא הזה של מוזיקה. תחושות של אשמה ובושה, וכשעוברים פגיעה מינית בעצם אנחנו נכנסים למצב שאנחנו מרגישים מלוכלכים, לא נקיים. כל הדברים האלה התערבבו לי בתוך העולם של המוזיקה. למרות שכשהייתי ילדה קטנה זה היה החלום הכי גדול שלי. החזון היה לשיר עם המון המון אנשים. אבל בגלל מה שקרה לי בתוך אולפן ההקלטות, אני החלטתי לעזוב את העולם הזה לחלוטין. אני זוכרת שיצאתי החוצה בערך בגיל 14, פשוט לקחתי חבית, דחפתי את כל המחברות עם כל השירים, והדלקתי מדורה, ושרפתי את הכל, וחשבתי שאם אני אשרוף את כל השירים ואת כל העשייה הזאת של המוזיקה, זה ירחיק ביני לבין הדברים והפגיעות שאני עברתי. וכמובן שזה טקס, אבל זה לא מה שמשנה אותנו מבפנים. ולאורך השנים, יחד עם החיים הטובים שחייתי, עדיין סחבתי את הפגיעה הזאת, סחבתי את הזיכרונות, סחבתי פלשבקים, קושי לבטוח באנשים בגלל מה שעברתי, ובגלל שזה היה כל כך קרוב בתוך המשפחה. יום אחד אני אמרתי לאלוהים, זהו, די. אני לא רוצה יותר להתעסק עם זה. היה לי פסנתר, מכרתי אותו, ופשוט שכחתי מהמוזיקה לחלוטין. אחרי כמה שנים השתנו כמה נסיבות בחיים שלי, התחתנתי, נולדו לי ילדים, ולא יכולתי להמשיך את החיים שחייתי עד אותה עת, את החיים שאני תכננתי לעצמי, את הצורה שבה אני רציתי לחיות. ואני זוכרת שהגעתי לנקודה יום אחד של ממש משבר זהות. מצאתי את עצמי לילה אחרי לילה, הולכת לחדר בבית, סוגרת את הדלת, ופשוט ירדתי על הברכיים, והתחלתי לזעוק לאלוהים. אני לא מבינה, אני לא יודעת מה אתה רוצה. אני כבר לא מצליחה להרכיב את הפאזל של החיים שלי בצורה שהיא הגיונית. מה קורה כאן? וככה המשכתי לילה אחרי לילה פשוט לזעוק לו. ויום אחד, זה היה, אני זוכרת, ב2:30 לפנות בוקר, פשוט התפללתי ואמרתי לאלוהים, שאלתי אותו את השאלה ששינתה את החיים שלי. אני כבר לא מבינה את עצמי, ואני לא מבינה את כל ההיסטוריה של החיים שלי. כשאתה מסתכל עליי, מה אתה רואה? וזאת הנקודה ששינתה את החיים שלי. בגלל שאלוהים הראה לי חזון, את החלום שלו שהוא חלם, כשהוא ברא אותי, כשהוא יצר אותי, הוא החזיר אותי חזרה לתוך העולם של המוזיקה. אני עברתי תהליך ממש של ריפוי, ממש של התמודדות עם העבר, עם הסיפור של הפגיעה המינית, כי פגיעה מינית בילדים זה ממש, זה כמו לרצוח את הנפש. זה מאוד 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 הרסני ומשמעותי. וכשאני עברתי את התהליך של פשוט להביא לו את הפגיעה הזאת, לתת לו את המסע הכבד הזה שסחבתי כל השנים האלה. אני זוכרת ממש רגע שאמרתי לו, כך, הרגשתי שהיה לי תיק גב מלא באבנים. ואני זוכרת שפשוט הרמתי אותו ואמרתי לו, כך, זה שלך. אני לא רוצה את זה יותר. אני לא רוצה לחיות יותר עם המעמסה הזאת. וברגע הזה, ישוע פשוט לקח ממני את הכל. אני זוכרת שנשמתי לרווחה,
והבנתי שאני עוברת מלשרוד ללחיות. כי עד אותו רגע זה כל הזמן חיים בלשרוד. ומהרגע שנתתי לישוע את המסע, את הכאב, את הבושה, את הקושי, את כל הזיכרונות, את כל הדברים האלה, זה ממש היה רגע על טבעי. זה לא משהו שאפשר לעשות בכוחות של עצמנו. זה משהו שקורה כי אלוהים משנה אותנו מבפנים. ומהנקודה הזאת חזרתי למוזיקה. התחלתי לכתוב עוד פעם שירים, התחלתי להופיע, התחלתי לטוס בכל העולם. כל החלומות שלי, כל הדלתות שאני זוכרת שחלמתי עליהם שהייתי קטנה, התחילו להיפתח בתוך החיים שלי. בשבילי האמונה שלי היא לא דת. זה לא דת, אני לא דתייה. יש לי מערכת יחסים עם אלוהים. יש לי קשר ישיר איתו. אני לא צריכה רב או כומר או גורו או כל דבר אחר בשביל לגשת לאלוהים. יש לי גישה ישירה דרך ישוע. פשוט קבלה של המתנה שהוא נתן לי, שהוא חיפר על החטא שלי, כדי שאני אוכל להיות עם אלוהים, שהוא קדוש. הרי אני נפרדתי, אנחנו כבני אדם נפרדים ממנו, והדרך שלנו חזרה לגן עדן, היא דרך הקורבן שהוא נתן, דרך ישוע. רוב החיים שלי לא ידעתי שניתנה לי המתנה הנפלאה הזאת. רק כשהתבגרתי הבנתי שאלוהים עשה הכל כדי להתקרב אלינו. ואם יש מרחק בינינו, זה בגלל שהמרחק נמצא בצד שלי. ואני החלטתי שאני רוצה לקבל את האפשרות הזאת, להסיר את המרחק ביני לבין אלוהים, ולחיות איתו. ואלה החיים המופלאים ביותר שיכולתי לחיות.